שלום רב לכולם. אנחנו ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. אני רוצה לפתוח ולשלוח ברכת מברוק למנועה ששוחחה איתנו ביום ראשון. היא דיברה הבוקר עם עמליה, ובתה ילדה תינוקת קטנה שמה לילה, ולאם ולבת ולסבתא שלום, ואנחנו מקווים שהילדה תגדל לעולם יותר טוב. היום יום שיבוש ומחאה, גם אנחנו בעיניים על עזה מסרבות לנרמול של המציאות המחרידה בעזה ובגדה ולזילות החיים והעתיד של כולנו כאן, מהירדן ועד הים. הסמסטר האחרון באוניברסיטת חיפה כאן היה חשוב במיוחד. בהובלת הסטודנטים והסטודנטים המופלאים שלנו עבדנו יחד בשיתוף פעולה חשוב וייחודי, פלסטינים, יהודיות, על מנת לארגן הפגנות נגד ההשתקה באוניברסיטה ונגד ההשמדה בעזה. גם אם לא הצלחנו להפסיק את הזוועות בעזה, כן הצלחנו לעורר את הקמפוס ולהפיג במקצת את עננת ההשתקה הכבדה ששוררת מעלינו כבר כמעט שנתיים. כל זה קרה כי הובילו אותנו קאדר מדהים של סטודנטיות, סטודנטים, פלסטיניות ויהודיות. שתיים מהן נמצאות כאן איתנו היום, אריאל דוקלסקי ואליה לוין, פעילות ועומדים ביחד, והסטודנטיות כאמור באוניברסיטת חיפה. אחרי ששיבשו את שידורי האח הגדול וארגנו מיצג ערבה בשדה התעופה, הם באו אלינו לדבר על שיבוש. תודה רבה אריאל ואליה שהצטרפתם אלינו, והבמה שלכם. הם ידברו 8 דקות ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצר דרך הצ'אט. טוב, שלום לכולם. תודה רבה על ההזמנה. אני אליה. אני אריאל. אנחנו מאוד מתרגשות מהיוזמה הזאת של עיניים על עזה, ועל בכלל שיתוף הפעולה בין סטודנטים לבין סגל אקדמי שממש הולך ומתעצם סביב ההתנגדות למלחמה, ואנחנו כאן היום כדי לדבר על כלי שמשמש אותנו למחאות, שזה נקרא אי ציות לא אלים. אז בתוך התקופה באמת הזוועתית הזאת וההשמדה ורצח העם בעזה והפקרת החטופים, אני בטוחה שהרבה מכם מרגישים ייאוש, חוסר דרך, חוסר הנהגה, לא ברור מה התפקיד שלנו עכשיו אל מול המציאות הנוראית שמתחוללת סביבנו. אז אנחנו לא נדבר על עזה באופן ישיר, אבל אנחנו כן היום נתעסק באמת בכלי הזה של אי ציות, ששומש לאורך ההיסטוריה להילחם נגד משטרים דכאניים ומלחמות וזוועות אחרות. אז למה בעצם אי ציות לא אלים? אפשר גם להגיד שאנחנו נשווה את זה קצת למחאה אלימה, וננסה להבין ביחד מה הכלי הזה יכול להביא לנו. כאן יש תמונה מפעולה שקרה בשדה התעופה, פעולה שמוחה נגד הבריחה ההמונית, הפיכת ישראל למקום בלתי אפשרי למחיה, לא משנה לאיפה איזה דעות פוליטיות אתה שייך, והבריחה מכאן בעקבות זה. אז כן, כמו שאליה אמרה קודם, לאורך ההיסטוריה היו הרבה מאבקים שקרו בעולם, שהשתמשו בהם בכלי הזה של התנגדות לא אלימה. עד לפני 105 שנים לנשים בארצות הברית בכלל לא הייתה זכות הצבעה, ובעקבות אלפי נשים שנכנסו למעצר, אז השיגו את הזכות הזאת. אני אגיד גם כאילו גם לדבר הבא שנדבר עליו, קשה להוכיח קשר סיבתי בין טקטיקות של אי ציות לא אלים לבין הצלחה של מאבק, אבל אנחנו כן רואים קורלציה בהרבה מקומות בעולם שהשתמשו בכלי הזה, שהיה לא אלים אבל גם לא חוקי, בשביל להשיג שינוי. נדבר בקצרה על מהלך שנקרא The Children March, אי שם ב-1963 בברמינגהם, אלבמה. זו הייתה עיר שהייתה בה מדיניות קפדנית של הפרדה גזעית, ועיר שהייתה בה כאילו הרבה גזענות והפרדה, וזו הייתה תקופה שמרטין לותר קינג היה בכלא.
ומהכלא הוא שוחח עם האנשים שלו, עם הקבוצה שלו, והוא אמר להם, אנחנו צריכים כאילו עכשיו אנחנו צריכים למלא את בתי המעצר. ולמה אנחנו צריכים לעשות את זה? זה היה תקופה שבגלל שהוא היה בכלא, המחאות והצעדות קצת נחלשו, והיה צריך להעצים את המאבק. והתפיסה שלו הייתה זה שאם נמלא את בתי המעצר עד אפס מקום, עמודי התמיכה של המשטר יבינו שאי אפשר להמשיך ככה. ואז אותה קבוצה כינסה ישיבה שבה הם החליטו על צעדה שתהיה באותה העיר, ושאלו מי מוכן להיעצר. והאנשים שם לא כל כך הרימו את היד, כאילו לא הייתה הרבה הענות, למעט כמה ילדים שפתאום הבינו שזה הזמן שלהם, כאילו זו ההזדמנות. ואפשר לחשוב על זה גם שזה היה די מובן, ההורים היו צריכים לפרנס את הבית, אם הם היו נעצרים הם היו עלולים לאבד את מקום עבודתם, ואז למחרת הייתה את הצעדה הזאת, ותוך 5 ימים נעצרו 3,000 ילדים, וזה היה מהלך מאוד משמעותי בדרך לחתימה על הסכמים ועל זכויות שוות. אז איך זה עובד הכלי הזה? אנחנו עושים פעולת שיבוש, היא ממש באופן גלוי מייצרת פרובוקציה ומקבלת סיקור. הסיקור הזה מכריח את מקבלי ההחלטות או את הציבור להגיב, או את התקשורת להגיב, וזה משפיע על דעת הקהל. אם השלבים האלה נעשים בצורה מושכלת ואנחנו מצליחים לכתב את הציבור לטובתנו עם הסיקור ועם התגובה, אז המעגל הזה גדל, ואז אנחנו מייצרים עוד אנשים שישבשו, זה יקבל סיקור, וככל שהמעגל הזה גדל, אנשים מבינים שאי אפשר להמשיך יותר שגרה כרגיל, ומשהו צריך להשתנות. אז באמת על פי התיאוריה של אריקה צ'נוויץ שניסתה להוכיח בעצם שהיא בהתחלה בדקה מחאות אלימות והאמינה בזה שיש מחאות שצריך בשבילם כוח, אבל אז אחרי בדיקה היא ראתה שבהמון מובנים התוצאות של מחאות לא אלימות היו טובות יותר בטווח הארוך מהאלה של האלימות, וזה הודות לזה שמאבק אלים בסוף מייצר אלטרנטיבה אלימה, מאבק לא אלים יכול לאפשר ליותר אנשים להשתתף, והתנועות שמוקמות סביב המאבקים הלא אלימים מייצרים תשתיות טובות לדמוקרטיה וליציבות וחדשנות, יצירתיות, ובאמת דברים שאנחנו מחפשים שאנחנו מדברים על שינויים משטריים. עוד חוקר שחקר אי ציות לא אלים והתבסס במחקר שלו על המחאה שהייתה באוטפור בסרביה, הסתכל על מחאה לא אלימה, הוא ניסה לפרק את זה, הוא אמר אוקיי, המשטר יכול להמשיך למשול כל עוד עמודי התמיכה שלו תומכים בו, ועמודי התמיכה זה המוסדות, יכול להיות האקדמיה, המשטרה, הצבא, התקשורת, וכשאנחנו עושים שיבוש מסיבי ומעצרים המוניים, או לא מעצרים המוניים, אבל שיבוש מסיבי של אנשים, כשמתועד באופן מפורש שהמפגינים עצמם הם אינם אלימים ומופעלת כלפיהם אלימות, אנחנו מייצרים דילמה עבור עמודי התמיכה האלו ועבור הציבור, שמאלצת אותם לבחור צד. כשמתפרסמים תמונות כאלה של אלפי ילדים שנכנסים לתוך תאי מעצר, ברור מי הטובים ומי הרעים, או אפילו בתמונה מאחורי הטקסט. ברור שהמפגינים לכל הדעות הם לא אלימים, אך מופעלת כלפיהם אלימות, וככל שאנחנו מערערים את עמודי התמיכה הזאת ואת דעת הקהל, אנחנו יכולים לייצר שינוי. אריאל, חצי דקה? אוקיי, אז הפעולה של האח הגדול, אז זו פעולה שעשינו שעשתה כל מיני הדים, אבל שני דברים זה שהאנשים שכמונו, שחושבים כמונו שצריך להפסיק את ההשמדה בעזה, פתאום נכנס איזשהו רוח של תקווה ושל אנרגיה חדשה למאבק, ולאנשים שצופים באח הגדול ובוחרים להישאר ניטרלים, פתאום הבינו, וואו, אם שתי הבנות האלה מוכנות במקום לצפות באח הגדול, לשבש את האח הגדול, אולי כדאי שאני אתחיל לנקוט עמדה.
ואנחנו רק רוצות להגיד שאנחנו מבינות שבגלל שאנחנו חיות בתוך מדינה לא שוויונית, לא כולם שווים בעיני החוק, ולכן ההצטרפות לתוך פעולות השיבוש זה שונה עבור פלסטינים, עבור אתיופים, עבור להט"בים, מה שזה עבור אנשים אחרים, ועדיין חשוב לנו להגיד שאנחנו מודעות לזה ומתחשבות בזה בכל פעולה שאנחנו מתכננות ומוציאות. והדבר האחרון, תעשו צילום מסך או שנשלח את זה. כל גיל, כל שלב בחיים, כל מגדר, כל תפקיד הוא חשוב בשיבושים, ואנחנו ממש מזמינים כל אחד פה ליצור איתנו קשר. יש לנו תפקידים שונים ופעולות שונות, ואנחנו צריכים המון אנשים בשביל לעצור את הזוועות שמתחוללות. תודה. אז נתחיל. ליאור שואלת, אומרת תודה על הפעולות ועל הפרזנטציה מאירת העיניים. האם לכם ראיתם צמיחה במספר המשבשים? האם הצטרפו אנשים שלא היו פעילים קודם לכן? אז באמת במסגרת התקופה הזאת שאנחנו נמצאים בו, אריאל מעבירה הכשרות בכל הארץ שקשורים לשיבוש, ממש לכלים הפרקטיים של שיבוש, איך עושים את זה, ואז מצטרפים כל הזמן, בכל שבוע עם ההכשרות האלה עשרות פעילים חדשים, וחשוב לנו שהאנשים האלה יעברו הכשרה. וכל פעולה בעצם שאנחנו מוציאים היא מחושבת, אנחנו כאילו מסתכלים מה אנחנו רוצים להוציא מהפעולה הזאת, אנחנו מתייעצים עם עורך דין לפני ומבהירים לכל המשתתפים מה ההשלכות שעלולות להיות לפעולה הזו, ואני מרגישה שכשאנשים רואים שזה נעשה בצורה מאורגנת ועטופה, אז מוכנים גם להשתתף. במחאות כאלו שקורות באירופה בנושא אקלים, זה ממש נפוץ שאנשים בני 80 לצד אנשים בני 18 משתתפים בפעולות האלה, כי זה באמת לכולם. יש כאן שאלה שכותב עידות ומראות לכולנו איך עושים את זה. האם יש לכם מסקנות אופרטיביות מהניסיון שצברתם? אלה פעולות לא הייתם עושות, אלה פעולות הייתם עושות אחרת, על מה כן כדאי ללכת? אז משהו שאנחנו מתחשבות בו הרבה בפעולה, זה מול איזה קהל אנחנו עושים את זה, ומה אנחנו מנסים לומר להם. אז ניקח למשל את הפעולה שהיה בשדה התעופה, היה מאוד חשוב לא להאשים את האנשים שהם עולים על טיסות, ושעם ישראל, הנה תראו איזה מטומטמים ואדישים אתם לרצח העם בעזה. אלא מתוך כחלק מהעם, לדאוג לספר סיפור שבו אנחנו לא מטיפים להם, אלא אנחנו חלק מהם, ואנחנו חושבים שהרעים בסיפור הזה, אם מחלקים את זה טובים רעים, זה כמובן ממשלת ישראל, והעטיפה של הממשלה. אז אני חושבת שזה כאילו הדגש הכי חשוב, באמת לא להטיף, לא לנסות לזעזע בשם לזעזע, אלא באמת לנסות לייצר תנועה רחבה שאנשים יכולים להצטרף ולהרגיש חלק מהשינוי הזה, ואין דבר כזה מאוחר מדי. כן. עוד משהו חשוב בעיניי, שאנחנו מוציאים פעולה כזאת לפועל, לדאוג שלכל הדעות, לא, כאילו, אנשים לא יוכלו להתבלבל שמדובר בפעולה אלימה. כאילו, עכשיו, ראיתי גם שכתבו בצ'אט על אלימות זה מושג רחב, נכון, כאילו יכול להיות שהפעולה תקבל אלימות, אבל אסור שהיא תשתמע כמשהו אלים, כאילו חשוב שכולם יבינו שהמפגינים האלו מתנגדים בצורה לא אלימה בשביל להשיג את מה שהם רוצים. איך אתם מתמודדות עם הסנקציות, עם מעצרים, עם הרחקות? גם באוניברסיטה היו סנקציות. מה הניסיון שלכם מבחינת ההתמודדויות מול המשטרה ובתי המשפט? אז בעצם אחרי מעצרים נפתח תיק במשטרה ברוב המקרים, ואז התיק הזה עובר לפרקליטות ומחליטים אם להגיש כתב אישום או לא. בינתיים יצא לי להיעצר כמה פעמים ולא לקבל כתב אישום, זה במקרה קיצון שמקבלים כתב אישום, ויותר מלחיץ אותי ההשלכות המשפטיות, זה ההשלכות של מה שיקרה אם אנחנו לא נתנגד. שואל ארנון, את יכולת לומר משהו על המחירים שהשיבוש אילץ אתכם ואת החברים שלכם לשלם
ואיך אפשר לסייע לכם באספקט הזה? אני חושבת כאילו אנחנו בדיוק בימים ממש קשים של לתכנן דברים גדולים ולהבין שיהיו לזה מחירים קשים. ואני מנסה להגיד לעצמי שאני לא יכולה להקריב את עצמי לטובת המאבק. או להקריב, כן, כאילו אנחנו לא רוצות להתאבד על הדבר הזה, אלא אנחנו רוצות שהדבר הזה יזין אותנו ואנחנו נזין את המאבק, וזה לא יכול להיות אריאל ואליה מקריבות את השנים היפות שלהם בכלא תמורת המאבק. אנחנו לא חושבות שזה הדבר הנכון לעשות. והדבר שאותי הכי כאילו שומר עליי זה הקהילה שנוצרה סביב האקטיביזם, שמותר בו גם לצחוק וליהנות ולחגוג את הדברים הטובים והיפים שיש בחיים, ואת הפריבילגיות שיש לנו. ואני חושבת שהקהילה התומכת גם באוניברסיטה מאוד מחזקת אותנו ומאפשרת לנו להמשיך לעשות את הדברים האלה, כי באמת אם הסיפור הוא תקריבי את החיים שלך, אז זה לא משהו שאני חושבת שהוא גם טוב למאבק. שואלת תמנה, איך מניעים אנשים לפעולות כאלה? וגם יש פה שאלה לגבי סנקציות באוניברסיטה, אם יש כלפיכם סנקציות באוניברסיטה. אז אני אענה על השאלה הראשונה, איך מניעים אנשים לפעולה. יש באמת את ההכשרות שבהן אנחנו רוכשים כלים איך להתנגד באופן לא אלים, ועוד חלק משמעותי שיש בהם זה איך אנחנו מתכננים פעולה. ומי כאן שרוצה, כשיש לו רעיון לאיזה פעולה ורוצה להוציא אותה לפועל, אז המחשבה היא לייצר רשת שתעשה את הדברים האלה. אנשים שממש ייקחו אחריות על להפיק פעולה בליווי של אנשים מהתנועה. וגם אני חושבת, הרבה יותר אנשים רוצים לעשות את הפעולות האלה ממה שנראה לנו. אנשים פונים אלינו ואומרים לנו, אני מוכנה לעצר, המצב כל כך נורא. כן. כן, לגמרי. האם יש, זו שאלה ממני, שיש אפשרות להשתתפות דיפרנציאלית? זאת אומרת, השתתפות שכי, כמו שאתם בעצמכם אמרתם, לסטודנטית פלסטינית שלידכם לא יכולה להרשות לעצמה להיעצר, כי המעצר בשבילה יש לו משמעויות קשות יותר או אחרות מאשר לכם. אז האם יש אפשרות לפעילות שנגיד, אני לא אעצר, אני אעשה משהו אחר? זאת אומרת, בתוך הפעילות כל פעולה בעצם מחולקת לשיטת הרמזור, שאדום זה עם סיכון מעצר וירוק זה עם סיכון מאוד מאוד מועט, וזה רק האנשים שמגיעים לפעולה. אבל אם יש אנשים שמעצבים גרפים, מציירים, תופרים תחפושות, יודעים למפות דברים, יודעים לתכנן דברים, גם לא צריכים אפילו להגיע עד לרמת השטח. ושבפעולת האח הגדול, אז חברה שלנו מינה הייתה אחראית העצורים, והיא נמצאה מחוץ למקום והיה לה את הפרטים של כולנו, והיא ידעה לתפעל בעצם את האירוע, ואחר כך נתנו חיבוק הכי ענק שיצאנו משם. אז באמת יש תפקיד לכולם. ובכל פעולה כזאת יהיו יותר אנשים שהם במעטפת, אפילו בלצלם, בלהחזיק שלטים, מאשר האנשים שנמצאים בסיכון מעצר. טוב, אני חושבת שיש פה שאלה של לידו שוב, שאלה אבל אחרונה טובה. מנקודת מבטכן הצעירה והאקטיביסטית, אתם אופטימיות? אתם רואות תכלית באקטיביזם הזה? אני בדרך כלל אופטימית, כי אני מצליחה לדמיין מצב שבו אנחנו נתארגן ואלפי אנשים יצאו לשבש, ככה שלא תהיה ברירה אלא לעשות שינוי. לאורך ההיסטוריה מאבקים עקובים מדם הצליחו להגיע לידי פתרון, ואני באמת מאמינה באנשים שאני פוגשת, כאילו, וזה מטורף לראות את זה, ואני רק חושבת שאנחנו צריכים להפוך את המאבק לקצת יותר אפקטיבי מהבחינה של השיבוש, ולעלות שלב, אז אני אופטימית מהבחינה הזאת, וגם מעבר לשאלה אם אני אופטימית או לא, אני מעדיפה לחיות בעולם מנקודת הנחה כאילו שאני מתנגדת למה שקורה בעזה כאילו באופן הכי יעיל שאני יכולה.
וגם אני כן רוצה להגיד שיש משהו באמת בפעולה שקרה באח הגדול שכן הכניס בי רוח של תקווה, במובן שגם אנשים מאוד מאוד רחוקים מאיתנו, כביכול אידיאולוגית, אנשים שלא יגידו שיש עכשיו רצח עם והרעבה בעזה, אבל אנשים וראו שעצם המעשה הקיצוני הזה הוא כנראה כי המציאות קיצונית. ואני בעד שכל בן אדם באמת יפעל גם מתוך מקום של סלף אינטרסט, ובין אם זה חיילים ומשפחות חטופים ואנשים צמודי גדר ויוקר המחיה, ושכאילו כולנו נדפקים בטירוף עכשיו, ואני חושבת שאנחנו צריכים לדעת גם כאנשי שמאל ואנשים הומניים, לדעת לתעל את הכעס של אנשים מאיזה תחום שזה לא יהיה, לתעל את הכעס של זה לשינוי האמיתי, וזה כן נותן, כמה שיותר אנשים כועסים מכל מיני סיבות, זה נותן לי תקווה. טוב, אנחנו נסיים עם זה נותן לי תקווה. תודה רבה לכם, אריאל ואליה. אנחנו נהיה כאן גם מחר בעיניים על עזה. להתראות. תודה על הזומים האלה, זה מאוד משמעותי.